טל ברוב חוכמתו בחר את הנושא של בודהיזם כדי לעשות קשר עם ההרצאה שנדחתה לשבוע הבא. אז טל, תודה רבה לך, ולא נספור את מספר התודות. זאת הייתה בדיחה פנימית בינינו, אנשים יקרים, והכדור עובר אליך, בהצלחה. תודה, תודה רבה. רבותיי, גבירותיי, אני מבין שההרצאה המקורית הייתה צריכה להיות בעניין של מוטיבציה, מצוינות והצלחה. ולמעשה, אני חושב שמאז שאנחנו נולדים בחברה שלנו, החברה המערבית בעיקרה של ישראל, זה פחות או יותר היעדים שהחברה וההורים שלנו ואנחנו מצבים בפני עצמנו, מוטיבציה, מצוינות, הצלחה. וזה גם נתפס כדרך להגיע למטרה האולטימטיבית. כי מאחורי כל זה עומד הרצון שלנו פשוט שיהיה לנו חיים טובים. וההרצאה של היום נכנסת לתוך עולם אחר, תרבות אחרת, הסתכלות אחרת. זה מדהים לפעמים לראות איך שתי תרבויות חותרות לאותו מצב, לאותו יעד, במקרה הזה איכות חיים, אבל הדרך שהן בוחרות זה לא שהיא שונה, היא הפוכה. כלומר, כאילו האחד אומר תפנה מערב, השני אומר תפנה מזרחה, בעצם זה הרי מה שכריסטופר קולומבוס עשה בשבילו. אז אנחנו היום בדרכו של כריסטופר קולומבוס, אנחנו מפליגים למזרח לראות מה יש להם להגיד, ואנחנו בנושא הבודהיזם. מה זה בודהיזם? האם זאת אמונה? האם זה דת? האם זה פשוט מסורת מקומית? האם זה פסיכולוגיה? אולי זאת דרך לאיכות חיים? ובשביל לענות על השאלה הזאת, אני ממליץ שנתחיל מסיפור שאני מניח שלפחות חלק מכם מכירים אותו, על שני נזירים. שני נזירים הולכים ביער, היער אפל, היער אבות, ועצים ניסיים, מעט מאוד אור חודר שם, מסביב שומעים קולות של בעלי חיים, של ציפורים, והם הולכים בשתיקה בגלימות הכתומות שלהם, הראש המגולח שלהם, החבל שקשור סביב המותניים שלהם, עם הסנדלים שלהם, הולכים בשתיקה, מרוכזים פנימה, עד שבאיזשהו שלב העצים מסתיימים, ומגיעים למקום שבו היער נפתח, ויש ירידה לעבר נחל או נהר. והם יורדים לעבר הנהר כדי לחצות אותו, ושם עומדת אישה, ויש לה סל גדול וכבד של דברים שהיא מביאה, אולי היא הולכת לשוק, אנחנו עוד לא יודעים. והיא פונה אליהם ואומרת להם, נזירים נכבדים, אני צריכה לעבור לצד השני, אבל אני חוששת שאני לא אצליח, תוכלו לסייע לי. אחד מהם מפנה את הראש הצידה, שלא להביט בה, והולך לדרכו. השני, קד לפניה, אומר לה, כמובן, בשמחה, והוא עומס אותה. ואת הסל, את הצרור שלה, על כתפיו, נכנס לתוך המים, עובר לצד השני, מאפשר לה כמובן לרדת, נותן לה בחזרה את הצרור שלה, היא אומרת לו תודה, הוא אומר לה בבקשה, והוא מצטרף אל החבר שלו, והם ממשיכים בכיוון אחד, והיא בכיוון שני. ושני הנזירים ממשיכים את דרכם ביער, בשתיקה. ועד שבאיזשהו שלב לאחר כחצי שעה אולי, הנזיר שיפנה את פניו הצידה כדי לא להביט באישה, אומר לחבר שלו, זה שהמיס אותה על כתפיו, אומר לו, אני לא מבין, אני אשמח אם תסביר לי, אתה נזיר, אתה נדר את הנזר שלא יהיה לך קשר קרוב עם אף אישה, ועכשיו לא רק שהיה לך קשר בכך שאתה דיברת איתה, ולא רק השתכלת עליה, גם נגעת בה, כנזיר, איך אתה יכול לעשות דבר כזה? והנזיר הראשון, האחר, זה שהמיס אותה, אומר לו לאחר מחשבה קצרה, תראה, אני עברתי את האישה אל הצד השני של הנהר, אתה נושא אותה איתך עד הנה. יש פה, זה משל, הסיפור הזה הוא כמובן משל, ואפשר לקחת את זה קודם כל ברמה הומוריסטית, יש פה איזה משהו משעשע, איך הוא נותן לו איזושהי תשובה שמשנה את הפרספקטיבה של הכל, אבל יש פה הרבה יותר מאשר שעשוע, יש פה איזושהי אמת מאוד בסיסית בנושא של הבודהיזם, כלומר מה שאותו נזיר אומר לחבר שלו זה, וזה אם תרצו החוץ שעובר לאורך כל הדרך של הבודהיזם, שאותה אנחנו, אליה אנחנו מתוודעים היום, זה לא משנה מה קורה בחוץ, משנה מה קורה בפנים. המהות האמיתית היא לא ההתרחשות החיצונית, ההתרחשות האמיתית היא בתוכנו. וגם אם זה בהקשר של אישה או של כל דבר אחר. תזכרו את המשל הזה, הוא מסביר לנו הרבה דברים לגבי הבודהיזם, שלא תמיד מתוך מחשבה מערבית קל להבין אותם. כי כאמור, אלה שתי ספינות שמפליגות לכיוונים שונים, גם אם הן רוצות להגיע לאותו יעד. אז בוקר טוב לכולם ולכולן,
שמי טל רשף, אני מרצה לתרבויות ולהיסטוריה, הרציתי פה כבר כמה פעמים בעבר במסגרת הזאת, אני שמח לפגוש אתכם, והמומחיות שלי היא תרבויות, בין אם זה תרבויות היום ברחבי העולם, בין אם זה תרבויות בהיסטוריה, במקומות שהזמן חלף לפניהם, או בין אם זה בהקשר העסקי, אני גם עובד עם חברות ואני מכשיר את העובדים שלהם לעבוד מול מדינות, שבהן התרבות היא מאוד שונה ודורשת התאמה, על מנת להיות מסוגלים לעבוד מולם. והבודהיזם, מילה ששאובה מהמילה בודה, בודה זה לא שם של בן אדם, בודה זה תואר, בודה הוא האדם המואר, או לחילופין האדם שהתעורר. שתי משמעויות יש למילה הזאת, ומה שאותו בודה שחי לפני כ-2600 שנה אומר, זה שיש גאולה בעולם, גאולה ממה? גאולה מסבל. וזה המשמעות של הבודהיזם. המשמעות היא לא לגרום לשמחה, היא לא לגרום לאושר, היא לא לגרום להתרוממות רוח. כל הדברים האלה הם מושגים מערבים בעיקרם. המטרה היא למנוע סבל. והוא בא ואומר, הסבל הוא נמצא כמעט בכל דבר. בודה היה נסיך בין למלך ומלכה שחיו ב... ממלכה די קטנה בהימלאיה, איפשהו על הגבול שבין הודו לבין נפאל של היום, כל אחת משתי המדינות הללו הכריזה על איזשהו אתר בתור המקום שבו הוא נולד, לנפאלים יש מקום, להודים יש מקום, אולי זה לא כל כך חשוב, והוא, ככה האגדה מספרת, לפני שנולד, כשאימו המלכה הייתה בהיריון, הגיע אליהם, הצטגנין, אדם שצופה בכוכבים ורואה גורלות, אסטרולוג היו קוראים לו היום, שהלך מהצד השני של הודו, עם חמור ועליו מתנות. קצת מזכיר את הסיפור של ילדה של הודו, של ישו, אני יודע. והוא מגיע לשם, והוא מציג את עצמו לפני המלך והמלכה, והם שואלים אותו, אדוננו המלומד, מה הביא אותך לפה? הוא אומר, כוכב גדול ניצת בשמיים, ואני יודע לקרוא בכוכבים, ואני ידעתי מה המשמעות שלו. אומרים לו, מה המשמעות? הוא אומר, בילד שבבטן שלך, גרתי המלכה, מחכה ילד שיהפוך לאדם שיביא לעולם גאולה. והם שואלים אותו גאולה ממה? הוא אומר גאולה מסבל, ממצוקה. הם מקבלים את המתנות שלו בחיוך, אומרים לו תודה רבה, מסתכלים אחד לשני ואומרים, זה בדיוק מה שחסר לנו. איזשהו מישהו שיביא גאולה מהסבל, מה שאנחנו צריכים זה בן מלך. בן מלך, ואומר אדם שעסוק בלדאוג לענייני הממלכה, השונים, לא איזה אחד שמתעסק בפילוסופיות או בפרקטיקות כזה אלה או אחרות, שנועדו למטרות של מניעת מצוקה. ומה שהם עושים זה שחל מאותו רגע הם סוגרים את הארמון, ודואגים שלתוך הארמון לא ייכנס אף... לא ייכנס אף מקור של סבל, משום צורה ואופן, ולמטרה הזאת הם דואגים שהארמון יהיה סגור, יהיה בו את כל הדברים שבן מלך זקוק להם, ולמטרה הזאת יש שם רק דברים חיוביים נכנסים לשם. רק שיש לנו פה איזושהי בעיה עם השארינג של הסקרין, או עכשיו אני חושב שזה מסתדר, ואנשים חולים החוצה, אנשים גוססים החוצה, לא מדברים שם על סבל, לא מדברים שם על מחלה או על מוות, אין הלוויות, רק דברים של עושר ושמחה. וכך אותו נסיך, שהשם המקורי שלו היה גאותה מה סידרתה, לימים יכתוב סופר גרמני עליו, הרמן הסה, ספר בשם סידרתה, שהוא יעשה בו כמה שינויים, והוא גדל שם, הוא נתקל רק בדברים מסמכים, עד שמגיע שלב שהוא מגיע לפרקו, מחתנים אותו עם נסיכה, הוא יכול לצאת לדרך, לצאת החוצה, לראות את הממלכה שאותה הוא צריך להנהיג. והוא נוסע בקרקעירה, יחד עם המורה שלו, המלמד שלו, והם רואים דברים שהוא לא מכיר אותם, הוא שואל אותו מה זה, יש שם למשל אדם שהגוף שלו מעוות, הוא אומר לו, הוא חולה צרעת, ויש שם מישהו ששוכב על איזושהי אלונקה, ומסביבו אנשים מקוננים, והמורה אומר לו, זאת הלוויה, האיש הזה מת, הוא איננו איתנו יותר, וכך הלאה. אחר כך הוא חוזר אל הארמון, הוא אומר למורה שלו, זה לא יכול להיות. איך ניתן לחיות בעולם שיש בו כל כך הרבה סבל, כל כך הרבה מצוקה? והמורה אומר לו, בהשלמה, תראה, לא צריך מוות, עוני ומחלה על מנת לסבול. הסבל הוא חלק מחייהם של האנשים בכל רגע ובכל שלב. ואותו גאותה מה סידרתה, לא משלים עם זה.
לא יכול להשלים עם זה, ולמרות שמחכים לו חיי תהילה ואושר ועיסוק בענייני מדינה ואושר כלכלי שצפוי להביא לאושר פנימי, הוא לא מקבל את זה. והוא קם ועוזב את הכל, את כל הדברים שלמענם הוא נועד, ויוצא לדרכים לחפש פתרון. הוא לא מקבל את זה שחיינו, מה לעשות, הם חיים שיש בהם סבל. וככה הוא נודד, והוא מנסה, יודעים הסיפורים לספר, הוא מנסה פילוסופיות שונות ופרקטיקות שונות, והוא עושה כל מיני מדיטציות, והוא עושה כל מיני סיגופים, והוא מנסה לתרגל כל מיני דתות, ושום דבר לא מביא אותו אל השלווה שאותה הוא חפש, עד שבסופו של דבר נמאס לו. והוא הולך לשבת מתחת לעץ, הוא יושב מתחת לעץ הזה, כמו משה רבנו בהר סיני, 40 יום ו-40 לילה, ועושה מדיטציה. מתרכז פנימה בשביל לחפש את הפתרון. עד שבאיזשהו שלב, יורדת עליו ההערה, והוא מבין. והוא יוצא עם הדרך הזאת, והוא מספר אותה לאנשים, ואנשים הולכים אחריו, ואנשים הולכים ומתרבים. הוא לא כתב את הדברים הללו, מי שכתב זה התלמידים שלו, לאחר מותו, וזאת בקצרה, אם תרצו, די על קצה המזלג, תחילתה של דרך הבודהיזם, שיצאת לדרך כאמור, לפני 2600 שנה, ואותו סידהרתה גאוטמה מקבל את התואר בודה, זה שהואר או זה שהתעורר. ומכאן עד לשם, היום זה עולם שלם של מאות מיליוני אנשים, שחיים דרך שבמהות שלה, זו דרך מי יותר, מי פחות. יש מי שזה מנהל את כל החיים שלו, או לפחות שאיפה לנהל את כל החיים שלו, יש מי שפחות, יש מי שבאופן סמלי, אנחנו נמצא דרגות שונות של דבקות בתוך עולם הבודהיזם, אבל בגדול, בגדול, זה דרך חיים שאין בה מקום לספונטניות. הבודה אומר לנו, מה זה הספונטניות שלך? הספונטניות זה לשאול את עצמך, מה בא לי? והבלי הזה, ההשתוקקות הזאת, הרצון להשיג משהו, זה הבסיס לסבל. משם הכל מתחיל. ואם אתה רוצה להימנע מהמצוקה, אתה צריך להימנע מהבלי, מההשתוקקות, מהרצון, מהשאיפה להשיג. שימו לב עד כמה זה שונה מדרך החיים המערבית. בדיוק הפוך. על מנת להגיע למקום הזה, אתה צריך להגיע לשליטה כמה שיותר גבוהה בתודעה שלך. ולא רק בתודעה שלך, במעשה שלך, בדיבור שלך, על לשלוט בכל מרכיב בחיים. אין מקום לרגע לשאול את עצמך, בא לי לאכול פיצה, בא לי לאכול פלאפל, בא לי לצאת לטייל, בא לי לפגוש חבר. לא, אתה חי חיים שבהם אתה שולט במחשבות שלך וברצונות שלך, ולא הרצונות שלך והמחשבות שלך שולטים בך, כי בא בודה ואומר, הם יובילו אותך למצוקה. זה קצת מורכב, זה לא דבר פשוט להבין אותו. בשביל להבין את זה, הדרך של הבודהיזם מחלקת את זה לשלושה תחומים. פניה, סילה וסמדהי. הפניה זה התבונה, מה שאנחנו צריכים להבין. הסילה זה המוסר, כללים של עשה ואל תעשה. והסמדהי, החלק המורכב, אולי תרצו עמוק יותר, של הבודהיזם, השליטה בתודעה. תבונה, מוסר ושליטה בתודעה. פניה, סילה וסמדהי. בואו ננסה להבין את זה. מכיוון ש... בתוך העולם הזה שלו בודה לוקח את האנשים שלו, את החסידים שלו, את הולכים בדרך שלו, זה חיים שבהם אתה צריך להוריד את האני. האני זה מי אני. אין לנו מושג מי אני, אנחנו משתנים. מה שהיינו בגיל 18 זה לא מה שאנחנו היום. ואנחנו עברנו שינויים. אנשים עוברים שינויים גופניים, עוברים שינויים מכל מיני כיוונים, הם ממשיכים להגיד אני, אבל אותו אני אין לו שום דבר מן המשותף עם אותו דבר שקראנו לו אני, לפני כך וכך זמן. למעשה הוא בא ואומר, ברגע שאני משתמש במילה אני, אני, ויש פה במשפט אני משתמש במילה אני, אני יודע, יש פה איזשהו כפל בנושא הזה, יש פה איזשהו חיפוש אחרי תועלת. התועלת שמגיע לאני, הכיף שמגיע לאני, ההצלחה שמגיע לאני. ברגע שאני מתמקד בנקודה הזאת שאליה אני מכוון את התועלת, את העונג, את השמחה, את ההתקדמות, את ההצלחה, את הכבוד, את המעמד החברתי, את הרכוש וכך הלאה, אני משלם על זה מחיר. והמחיר הרבה יותר גדול מה שאני מקבל. הוא אומר, אתה רוצה לחיות חיים אמיתיים, חיים שמגיעים לעולם שאין בו מצוקה, תחיה בלי אגו, ולפיכך תחיה בלי קיבעון. אל תתמקד על המקום שאליו צריך לפנות את הדברים. אל תתמקד על התמונה של אותו אחד. אני בן אדם שהוא כזה וכזה. אני כאישה שהיא כזאת וכזאת.
אנחנו מקובעים, אנחנו מגדירים את עצמנו כמו שאנחנו מגדירים את האחרים, וזה טעות. אנחנו יודעים בפנים שהכל משתנה, וכל דבר שנגיד על עצמנו, יש בתוכנו גם את ההפך. יש בתוכנו רברבנות, ויש בתוכנו צניעות. יש בתוכנו תכנון קדימה, ויש בתוכנו לחיות את הרגע. יש בתוכנו אגואיזם, ויש בתוכנו דאגה לזולת. מי אנחנו בעצם? בא ואומר, בודה, עזוב אותך מאנחנו, תעזוב אותך מאני. ברגע שהזזת את זה הצידה, הדברים יהיו יותר פשוטים. אז לשלושת הדברים שמגדירים את זה, אנחנו ניגשים ואנחנו מתחילים עם הפניה, עם התבונה, עם הדברים שאותם אנחנו צריכים להבין. הוא בא ואומר, בודה, יש ארבעה דברים, ארבע אמיתות שכדאי שתבין. ורבותיי, זה המקום שמנו הכל מתחיל. היגיון של הבודהיזם מתחיל מהמקום הזה. הוא אומר, קודם כל, האמת הראשונה, המצוקה נמצאת בכל דבר. תחשבו על זה רגע, המצוקה נמצאת בכל דבר. למה בכל דבר? מה? להתיישב במסעדה ולכאול זה מצוקה? לפגוש את הילדים שלי או את הנכדים שלי זה מצוקה? למה מצוקה בכל דבר? לראות שכסף נכנס לחשבון בנק שלי זה מצוקה? לא. יש בחיים שלי המון המון דברים שהם טובים, ואין בהם מצוקה. בא בודה ואומר, תסתכל קצת יותר טוב. מאחורי כל דבר שיש לך, יש קיימת המצוקה, גם אם אני לא רואה את זה באותו רגע. גם כשאני אוכל ארוחה, רוב הפעמים בסוף הארוחה אני מגיע לאיזושהי כבדות. ברגע שאני מרוויח כסף, אם הכסף הזה זה אותו כסף שנכנס בכל אחד ואחד מהחודשים הקודמים, אין בזה שום שמחה, זה פשוט שגרה. הכסף אמור להביא לי שמחה, הוא לא הביא שמחה לאף אחד. מתי הכסף מביא לנו שמחה, אומר בודה? קחו את העניין הזה של הכסף ותבדקו אותו. מתי הכסף מביא לנו שמחה? כאשר אנחנו מקבלים יותר. נניח שהשתחררתי עכשיו מהצבא. בצבא כמה קיבלתי? 1,000 שקל, 1,500 שקל, אני כבר לא יודע כמה מקבלים סדרניקים. עבר זמן מה שעשיתי את השירות הצבאי שלי. אבל ביום שאני משתחרר, מחפש פה שם קצת קשרים, מוצא עבודה, כמה אני מקבל בעבודה הזאת? 6,000 שקל לחודש. וואו, פי 4 ויותר ממה שאני הרווחתי בצבא. איזה כיף, שם זה המקום שהכסף עושה לי כיף. ואחר כך נכנס את המשכורת הראשונה ואני יכול לבזבז אותה, וואו. כמה זמן זה לוקח? לא צריך לנחש. יש מחקרים פסיכולוגיים שבודקים את זה, ואומרים לנו, רבותיי, מספר חודשים בודד, שבהם ברגע שאני אקבל את המשכורת, יהיה לי עדיין שמחה על כך, התעלות נפש כזאת או אחרת. אבל מגיע שלב שבו אני מתרגל לזה. זה מה יש. אין בזה שום דבר טוב, זאת השגרה. ואז מגיע שלב שאני פוגש איזה מישהו, איזה חבר שלי שהיה איתי בצבא, והוא מספר לי שהוא מרוויח 8,000 שקלים לחודש. אז פתאום הרווח שיש לי, המשכורת שיש לי, נראים לי מה זה קטנים, ואולי אפילו זה מתעורר כעס על הבוס, הקמצן שלי, שזה כל מה שהוא יכול לתת לי, אבל ככה החיים שלנו זורמים. אחרי שהוא יצליח להשיג עבודה אחרת, שבה הוא יקבל 8,000 או 10,000 שקל, יום אחד הוא יתרגל גם לזה. גם אם יום אחד ישפור עליו מזלו, ויהיה מיליונר שמקבל מאות אלפי שקלים כל חודש, 100%, גם לזה הוא יתרגל, גם לזה הוא התרגל. אני זוכר שפעם שמעתי איזשהו רעיון עם ארקדי גיידמק, ששם הוא תאר למראיין שלו, זה היה ג'קי לוי, מגלי צהל, הוא אמר לו, אני, כשאני פותח את העיניים, כשאני מתעורר בבוקר, הדבר הראשון שאני חושב עליו, זה איך לעשות את המיליון הבא. שימו לב, אדם שבאותה תקופה, על פי דיווחים, היה לו הון של בערך 3.5 מיליארד דולר, הדבר הראשון שחושב לו שמתעורר זה מאיפה להשיג את המיליון הבא. כלומר, ה3.5 מיליארד דולר, לא מיליון, מיליארד דולר, שזה הרבה יותר מה שאני אי פעם אוכל לחלום להגיע אליו, ואולי גם מרבית האנשים שמקשיבים לי, לא מספיק לו, פשוט לא מספיק לו. יש דרך אגב מיליארדרים הרבה יותר גדולים ממנו מבחינת ערך כספי, שיש להם מאות מיליארדי דולרים, וגם האנשים הללו קמים כל בוקר ונלחמים להגדיל את ההון שלהם, כי אין נקודה שלה אני אגיע עם הכסף, ואז יהיה לי טוב. זה לא קיים. זה פשוט לא קיים. אם כל אחד מאיתנו יכול לחשוב רק מה יהיה הסכום שיהיה לי, או הסכום שאותו אני ארוויח לחודש, שאז יהיה לי טוב. רבותיי, אין דבר כזה. אנחנו תמיד נרצה יותר. בודה אמר את זה לפני 2600 שנה, והמחקרים הפסיכולוגיים של היום
מראים שזה באמת נכון. גם המכונית, המכונית שנראית קטנה מדי, ישנה מדי, לא משנה איזו מכונית תהיה לי גדולה, מודרנית, מאובזרת, אחרי מספר חודשים לכל היותר אני אתרגל לזה, ואני ארצה יותר מזה. ודירה, אותו דבר, וכך הלאה וכך הלאה. כל דבר שמביא לי אושר, באיזשהו שב אני מתרגל אליו, או שהוא אפילו נמאס עליי. אני אחד הדברים המשעשים זה, מה האושר הגדול ביותר לפנסיונרים? אני מבין שמרבית הצופים כרגע הם פנסיונרים, לפגוש את הנכדים, נכון? כמה זמן זה כיף לפגוש את הנכדים? חצי שעה? שעתיים? מתי מגיע שלב שאתה בא ואומר, אוקיי, כדי שכבר אמא ואבא ייקחו אותם בחזרה הביתה? מכמה שגם הנכדים שלנו, הם לא עושים אותנו מאושרים, הם היו חסרים לנו, קיבלנו אותם, השחרור מתחושת החוסר גורם לנו להרגיש טוב, עד הפעם הבאה, ואותו דבר כסף. התרגלנו לכסף שיש לנו, זה נראה לנו לא הרבה, קיבלנו העלאה, זה נראה לנו מוצלח מאוד, אנחנו מרגישים טוב, גם זה הולך. רגע, רגע, אבל יש את המקרים שבהם זה לא קורה. אני רוצה העלאה ואני לא מקבל אותה. אני רוצה להחליף מכונית, אבל אין לי מספיק כסף. או יתרה מזאת, פתאום מגיעה קורונה, ואני נמצא בחל"ת, וההכנסות שלי יורדות. ואני לא יכול להרשות לעצמי דברים שהיו לפני כן. ואז, זה לא רק שזה לא הביא לי אושר. עכשיו מגיע תסכול. בודה בא ואומר, כל דבר, האוכל שלך, הילדים שלך, הנכדים שלך, הבית שלך, המכונית שלך, הכסף שלך, אשתך, בעלך, כל דבר, בתחילה, יביא לך אושר, יגיע שלב שתתרגל, יגיע שלב שזה יגרום לך למצוקה, יגיע שלב שאתה תשתוקק לי יותר מזה. הבעיה היא, לא בזה שחסר לך כסף או מכונית או בית או כל דבר אחר, הבעיה היא בהשתוקקות. זה האמת השנייה. האמת הראשונה הייתה המצוקה כאמת בכל דבר, למרות שאנחנו מתרגלים לזה, אז אנחנו כבר לא נותנים על זה את הדעת. האמת השנייה היא המקור של הסבל. הוא פשוט מגיע מעצם העובדה שאני משתוקק. כשאני משתוקק, או שאני אשיג את זה ואני אתרגל לזה, ואז אני ארצה יותר, או שאני לא אשיג את זה ואז אני אהיה מתוסכל. זה אלה שני הדברים הראשונים, ואז אנחנו מגיעים אל האמת השלישית. הוא בא ואומר, אוקיי, אל תקבל את זה כגזירת גורל. מה לעשות, ככה זה. לא, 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 לא. יש דרך להשתחרר מההשתוקקות. ואם אתה משתחרר מההשתוקקות, השתחררת מהמצוקה, אומר בודה. ואז אנחנו מגיעים לאמת הרביעית, הוא אומר, הסקט ושמע. יש דרך שמובילה לכך. דרך פרקטית. להוביל לשם, ויש פה סיפור מאוד מעניין, בגלל שהדרך הזאת באיזשהו מתפשטת כאש בשדה קוצים, ומכילה בתוכה מאות מיליוני אנשים, היום היום היא גם משתולים, מתפשטת בעולם המערבי יותר ויותר, שימו לב, ארבע אמיתות, המצוקה בכל מיני דבר, המקור של הסבל הוא בעצם ההשתוקקות למשהו, וניתן להשתחרר מההשתוקקות, ועקב כך גם מהסבל, ויש דרך בשביל להגיע אל המקום הזה, ואם זה היה ההבנה הראשונית שממנה אני צריך לצאת, השלב הבא, הסילה, זה השליטה במעשה, המוסר, עשה ואל תעשה. מה שאתם רואים כאן בתמונה הזאת זה נזיר תאילנדי שחי במנזר בתאילנד שמטפל בטיגריסים. טיגריסים אבודים שנאספו ביער שמותשו, טיגריסים שהוחרמו מקרקסים ומגני חיות שלא התייחסו אליהם יפה, התמונה הזאת אני אוהב אותה מכיוון שהצורה שבו מחזיק את הראש של הטיגריס גורמת לנו לראות שזה לא טיגריס שאפשר לחוש איתו בנוח בגלל שעקרו לו את השיניים ואת הציפורניים. לא, זו חיה טרף עם ציפורניים ועם שיניים, והחיה הזאת נמצאת בזרועותיו של אותו נזיר, הוא לא נוגע לרעה, היא לא נוגעת בו לרעה. וזה חלק מאחת ההנחיות המרכזיות שיש בבודיזם, לא לפגוע בשום יצור חי. לא באף אדם, לא באף טיגריס, או כלב, או חזיר, או אפילו נמלה, או דג, או שרימפ, לא יודע מה. ברור שאתה לא אמור להרוג חיות המנות לאכול אותם, אבל אתה גם לא אמור לפגוע בשום דרך אחרת. ונשאל את השאלה, למה? בוא נצור רגע, לא מתוך המוסר המערבי, שזה לא הוגן, זה לא מוסרי, לא, לא, זה המוסר המערבי. פה אנחנו מדברים על מוסר אחר, תזכרו. מה שנמצא בחוץ לי הוא בסך הכל בסיס למצוקה. מה שמשמעותי זה רק מה שנמצא בפנים. ההשתוקקות שלי אל משהו היא זו שתביא לי מצוקה. לפיכך, אם אני רוצה לדאוג לפנימיות שלי, זאת המטרה של הבודיזם, לחיות טוב.
למה לא לפגוע בשום יצור חי? הרי זה לא רלוונטי לי אם הוא חי, אם הוא מת, אם הוא פצוע, הוא סובל, מה שמשנה זה מה שקורה בפנים. אם אני אשתוקק לכך שהוא יחיה טוב, הבעל חיים הזה שאספתי מרחוב, אני הרי נופל בתוך מלכודת. בדבר הוא אומר, לא, לא, זה לא בגלל טובתו של היצור חי. אני, אסור לי לפגוע באף יצור חי בגלל מה שזה עושה לי. מה קורה לי בפנים, לשקט הנפשי שלי, לשלווה שלי ברגע שאני פוגע, ברגע שהאגרסיביות שלי יוצאת אפילו בשביל למעוך עם הנעל איזשהו ג'וק שעובר לפניי ברחוב. זה מעורר בי את האגרסיביות הזאת. לא כל שכן כשאני הולך לשחוט איזושהי חיה על מנת לאכול את בשרה, או כאשר אני הולך לקנות בשר, ואני יודע בתוך תוכי שהדבר הזה באיזשהו שלב חתכו לו את הצוואר, ונתנו לדם להינגב ממנו, והוא פרפר את פרפוריו האחרונים, ואחרי זה פשטו את האור, סליחה לתיאור הפרטני, אבל זה, אנחנו מודעים לזה. אנחנו יודעים שזאת המשמעות של לאכול שניצל. זאת המשמעות של לאכול קציצות. אנחנו יודעים שאיזושהי חיה עברה הרג למען זה. הוא בא ואומר, למען השקט הפנימי שלך, למען העולם הפנימי שלך, למען זה אל תפגע בית כל יצור חי. החיים שלך יותר טובים אם אתה לא פוגע. מאותה סיבה בדיוק, אל תיטול שום דבר שאינו מותר. ואין פה מקום לעשות דיונים יותר מדי מורכבים בתחומי המוסר, מהו דבר שמותר. כל אחד מאיתנו יודע מה לגיטימי לקחת. ומה לא לגיטימי לקחת? מה שאני הרווחתי בזיית הפאי הוא שלי. מה שאני צברתי הוא שלי. מה שנתנו לי במתנה הוא שלי. מה שאני ניצלתי או גנבתי או שדדתי על מנת לקחת, וזה לא חשוב ממי, אני יודע שזה לא דבר לגיטימי. בלי לעשות דוקטורט בפילוסופיה, אני יודע. בודה אומר, ברגע שאתה לוקח משהו שלא מיועד לך, גם אם אתה תצליח אחר כך להסתדר עם בית המשפט, עם שלטונות המס, אני לא יודע מה, החיים שלך יורדים, החיים שלך פחות טובים. קחו את כל האנשים המפורסמים שבשנים האחרונות מגיעים לפני בתי המשפט, על מנת להוכיח שהם לא לקחו ולא גנבו ולא... כל מיני דברים כאלה, ומעבר לשאלה אם הבן אדם הזה הוא בסדר, לא בסדר, מוסרי, לא מוסרי, נשאלת השאלה, מה איכות החיים של מישהו שלקח דברים שיודע שהוא לא שלהם, והוא אחר כך גם צריך להילחם על מנת שלא יעניש אותו. אז בודה אומר, אל תיכנס לשם, זה לא ראוי לקחת, אל תיקח, אל תפגע באף אדם, אל תפגע בדיבור, ואנחנו יודעים בדיוק עד כמה מילה יכולה לפגוע יותר מאגרוף, אל תפגע במעשה כמובן, וגם אל תעשה שימוש פוגעני במיניות. בודה בא ונשם איזשהו דגש מאוד משמעותי על זה, ויש כמה דברים שבתרבות המודרנית של היום הם כבר די ברורים. ברור לנו מה הקושי עם שימוש פוגעני במיניות מבחינה של הטרדה מינית, של אונס. הוא בא ואומר, מעבר למה שזה עושה לה... אדם השני, לאישה או לגבר שבהם אתם פוגעים, מה זה עושה לך? נכון, קיבלת את הפורקן המיני שלך. אולי לא. מה זה עושה לך? אתה בטוח שזה שם אותך מקום יותר טוב? אז זהו שלא, זה שם אותך מקום פחות טוב. ודרך אגב, זה לא רק אונס, וזה לא רק הטרדה מינית, אפילו אם אתה משתמש במיניות שלך, אתה משחק ברגשותיו של מישהו שרוצה את חברתך על מנת להעלות את האגו שלך, על מנת להרגיש שאתה בשליטה, החיים שלך נעים עצובים באותו רגע, גם אם היה לך סיפוק באותו רגע, מאותה סיבה. הוא בא ואומר, אנחנו חיים טוב יותר בשלווה ובהרמוניה, ברגע שאנחנו נותנים לזולת ולא לוקחים ממנו, מסייעים לו ולא פוגעים ממנו, בוא, לא חשוב אם זה במילה, במעשה, במיניות או בכל דבר אחר. אבל אחרי כל הדברים הללו, הוא בא ונותן עוד הנחיה אחרונה, אחרי נוספת, אל תשתמש בחומרים מערפלי תודעה. לא אלכוהול, לא סמים קלים ולא סמים קשים. אף אחד מהדברים הללו, אל תשתמש ברגע שאתה משתמש בזה, אתה כבר לא בעל הבית. אפילו אם אתה לא השתכרת, שתית שתי בירות, אתה רק קצת קל וצף וזה נחמד לך, כמה אתה יכול להיות בשליטה פנימית על מה שקורה אצלך בפנים, אחרי ששתית שתי בירות. אני, למרות שאני שותה מגיל, לא יודע, מגיל 10, לא, אני לא בעל בית של מה שקורה בפנים, ובודה הולך עם זה אפילו עוד יותר רחוק. הוא אומר, תשימי לב מה שקורה כשאתה אוכל יותר מדי מתוק, השוגר ראש הזה, העודף סוכר, איך הוא משפיע על התודעה שלך? מה קורה כשאתה שותה קפה חזק? איך זה משפיע על התודעה שלך? וכך הלאה, כל הדברים הללו, סיגריה, חשיש, אקסטוט, כל הסוגים של הדברים שמשנים לנו את התודעה,
הם גורמים לך שלא נהיה בעלי בית, ואתה צריך להיות בעלי בית, כי עכשיו, אחרי שראינו את התבונה, ואחרי שראינו את ההנחיות עשה ואל תעשה, אנחנו מגיעים אל השלב שהוא יותר מורכב לחיים, או יותר מורכב לביצוע. השלב של הסמדהי, השלב של השליטה בתודעה. מכיוון שבסופו של דבר, אם אתה רוצה שהמחשבות שלך לא ישתוקקו אל דברים שמיותרים, אם אתה רוצה לעצור את האגרסיביות שמביאה אותך לפגוע באנשים אחרים, וכך הלאה, אם אתה רוצה לחיות חיים שאין בהם השתוקקות אל משהו שהוא בחוץ, ולפיכך אין בהם מצוקה, וגם אין בהם אגרסיביות ורצון לפגוע במי שלא יהיה, אתה צריך לשלוט במחשבות כדי שהמחשבות שלך לא ישלטו לך. וזה לא דבר פשוט, כי מאז שאנחנו לא מלמדים, מלמדים אותנו, מאז שאנחנו נולדים, מלמדים אותנו להקשיב למחשבות ולעשות את מה שהם אומרים לנו. שוב, זה עניין של האני. דיברתי מקודם על האני. האני זה המחשבות שלי, הזיכרונות שלי, הרצונות שלי. זה אני. בודה בא ואומר, עזוב, זאת אשליה. זה לא אתה, זה לא אני. כל הרצונות, כל ההשתקקויות, כל הזיכרונות, כל המחשבות הללו, הם לא אני. הם משהו שכל שאומר לי מה לעשות, שבו אני פשוט מאבד את החופש שלי. לכאורה, חופש זה לעשות מה שבא לי, זה חופש, נכון? לא, אומר בודה, לעשות את מה שבא לי, זאת השתעבדות. אתה צריך לשלוט במחשבות שלך ולנתב אותם לאן שאתה בוחר, במקום שיקרה להפך. וזה דורש תהליך מאוד מאוד מורכב, תהליך שיכול לקחת שנים רבות, שנים ארוכות, ובמנזרים, ובחיי נזירים, ובחיים של בודהיסטים, המשימה העיקרית היא התרגול. האנשים הללו חיים שעות ארוכות של מדיטציה ושל יוגה במשך היממה, שהמטרה שלהם, של המדיטציה והיוגה, זה ללמד את התודעה שלנו, לאמן את התודעה שלנו, לשלוט במחשבות. זה יכול להיות אפילו תרגול מאוד פשוט. התרגול הבסיסי של הבודהיזם זה התמקדות במחשבה. אתה עוצם את העיניים, אתה יושב כמו אותו נזיר בודהיסט שאנחנו רואים פה בתמונה, אתה פשוט מחבא כל דבר. אתה לא נזכר בשום דבר, אתה לא מתכנן שום דבר, אתה לא חושב בשום דבר, אתה לא מהרהר בשום דבר, אתה פשוט מקשיב לנשימה. אתה מרגיש איך היא נכנסת, ואתה מרגיש איך יוצאת. אתה מרגיש את זה בקנה הנשימה, או בנחיריים של האף, או בעלייה ובירידה של הבטן, או בתנועה של בטח. אז זה המקום שאתה בחרת להתמקד בו. זאת המדיטציה הבסיסית של הבודהיזם. אתה פשוט שם את כל המיקוד שלך במקום הזה, וזה לא דבר פשוט. מכיוון שזה בדיוק הרגע שבו עולות המחשבות. הוא שאמר לי היום, רק שנייה, ואני אמרתי לו ככה, ומה הוא חושב על זה? בדיוק זה הרגע שבו זה יקרה. וזה גם השלב שבו אני מנסה לי, רק שנייה, איפה שמתי את המפתחות של האוטו? שנייה, אני סגרתי את הבית לפני שאני יצאתי, כשאני יצאתי, וכך הלאה. כל מיני מחשבות שעולות ומשימות שקיבלתי מהעבודה, קניות שאני צריך לעשות, ויכוח שהיה לי אתמול, הדברים עליהם קוצצים, ויש את הצורך להניח אותם הצידה, לא להילחם בהם. פשוט לא להילחם בהם, להמשיך הלאה, לחזור אל הנשימה. ושוב המחשבות צצות, ושוב חוזרים אל הנשימה, וככל שעושים את זה יותר, לעתים יותר תכופות, ולאורך יותר זמן, בכל פעם ופעם, התודעה נהיית מאומנת יותר, קל לה יותר להניח הצידה את המחשבות, ולהמשיך להתמקד במחשבה, בנשימה, ועם הזמן אתה יוצר יכולת של שליטה במחשבות. אתה מגיע למצבים שבחיי היום-יום שלנו נשמעים בלתי סבירים, שבהם למשל עולה בך תשוקה, בין אם זה תשוקה מינית, בין אם זה תשוקה לאוכל, בין אם זה תשוקה ללמד מישהו לקח וכך הלאה, ואתה פשוט מכבה את זה, אתה מניח את זה הצידה. אתה מניח את זה הצידה ואתה מכוון את עצמך אל משהו אחר שלתפיסתך מן הראוי להיות ממוקד בו. עולים לך כעסים, אתה מכבה את הכעס, זה תרגול שנלמד במשך שנים רבות. עולים לך כל מיני דברים ואתה מפתח עם השנים בהדרגה, את היכולת לחבות אותם, היכולת להניח אותם הצידה, גם ביום-יום, לא רק כשאתה עושה מדיטציה, התודעה שלך כבר מאומנת, ולהתמקד במה שאתה בוחר להתמקד, בין אם זאת הנשימה שלך, או בין אם זה כל דבר אחר. ואלה הם החיים של שליטה בתודעה, ובמונזרים שונים, בזרמים שונים, יש כל מיני זרמים בבודיזם, זרמים של פרקטיקה, של תרגול, החיים
מסתובבים סביב סדר יום שבו אתה כל הזמן עושה את מה שצריך לעשות. אתה מתעורר בדרך כלל לפני השחר, כאשר עדיין חשוך לחלוטין, אתה יורד יחד עם שאר הנזירים אל החצר או אל האולם המרכזי, ששם יושבים קודם כל שרים שירה של בוקר, עושים מדיטציה של בוקר, ניגשים אחר כך לרחוץ את הפנים, לרחוץ את הגוף, לרחוץ את מערות האף, כדי להסיר את כל השאריות, לחוץ את העיניים, לחוץ את האוזניים, ואחר כך מתכנסים יחד, יש מדיטציה משותפת, יוצאים לעבודות, לכל אחד יש עבודות, אתה לא בוחר את העבודה שלך, מגדירים לך מה היא העבודה שלך, ובאופן טבעי, מכיוון שהשאלה מה בא לי, היא בדיוק השאלה שממנה אנחנו רוצים להתחמק. ואתה עושה את מה שאומרים לך, ואתה לא עושה את זה על מנת צ'יק צ'ק לסיים ולהמשיך הלאה, אתה עושה את זה על מנת לעשות את זה. כי כל דבר שאתה עושה, בין אם אתה קוצץ ירקות, או בין אם אתה שוטף את הרצפה, לא חשוב מה, הערך המרכזי שלו הוא לא בתוצאה שלו, אתה לא משתוקק לתוצאה, הערך העצמי שלו הוא בתרגול שיש בזה, ואני רואה שמישהו פה שואל האם ישנן נשים נזירות בודיסטיות, כן, יש מנזרים של נשים ויש מנזרים של גברים, מסיבה כלשהי שאני לא יודע לפענח אותה, יש הרבה יותר נזירים גברים. ואני יכול לראות למשל במנזרים את הנזירים שקיבלו משימה, לנקות את האולם, אולם המדיטציה, זה אולם שרצפה שלו מעץ, מרישי עץ, יש להם סמרטוט לכל אחד מהם, לא מגב עם סמרטוט, סמרטוט. הוא מתכופף, יורד עם הרגליים שלו למטה, עם הידיים שלו למטה, על מנת להצמיד את זה לרצפה, והוא הולך כל הדרך עד הקיר שממול, בצד השני של האולם. ואז הוא הולך בחזרה. כמובן שאחרי שעשית את זה פעם או פעמיים, הרצפה כבר נקייה, הוא עושה את זה שוב, הוא עושה את זה שוב, הוא עושה את זה שוב, והמשמעות המרכזית של מה שהוא עושה, זה לא שהרצפה תהיה נקייה, ברור שהיא תהיה נקייה. המשמעות האמיתית היא התרגול שאתה עושה לעצמך, כשאתה עושה משהו במשוחרר מהמטרה שלו. וכן, מה שאני מתאר יכול לי להתאפס כקיצוני, אני רואה שמישהו פה כתב שהשתוקקות לשליטה בתודעה, הוא רואה את זה כקיצוניות, וכל קיצוניות היא בעייתית, אני לא יודע אם כל קיצוניות היא בעייתית. מה שחורג מאורח החיים שלי, הוא נתפס אצלי כקיצוניות. הרי גם אם בן אדם הוא טוב לב בצורה קיצונית, מה? זה בעייתית? אם אני פחות טוב לב ממנו, אז אני אגיד, כן, הוא פרייר. אם אני טוב לב כמוהו, זה לא ייראה לי קיצוני. אם אני באורח החיים המערבי נותן מקום מרכזי למה שבא לי, אז כן, אורח החיים הבודהיסטי נראה לי כמו קיצוניות. ברור, אבל אם זה אורח החיים שלי, לא, זה לא נתפס, זה נתפס אצלי כקיצוניות, וכמובן שאין בזה שום בעייתיות. והתוצאה של זה היא שלווה. שטחיות, כמו שמישהו שואל פה, אני פשוט לא רואה בזה שום דבר שטחי. אני חושב שהשלווה שזה נותן, זה אחד הדברים העמוקים ביותר. אני עצמי תרגלתי לאורך תקופה מחיי את הבודהיזם, היו לי רגעים, לא אורח חיים יומיומי, אבל היו לי רגעים של באמת איזושהי שלווה של לחבות את המחשבות ולהיכנס למקום הפנימי. האושר שהיה לי באותם רגעים ספורים, הוא היה עמוק בצורה שאני לא בטוח שיש לי מילים על מנת לתאר אותה. זה אחד הדברים העמוקים ביותר שאני פגשתי בימי חיי. הבודהיזם, כפי שאנחנו רואים, הוא לא דת, אין פה בכלל אמונה. אלוהים, אין אלים ואין אל בתוך הסיפור הזה. אין התעסקות עם שום דבר מיסטי שמעבר לטבע. תכלס, זאת דרך לאיכות חיים. אם תרצו, זאת פסיכולוגיה, שחוקרת את נפש האדם ומעלה הצעה לדרך חיים על מנת לחיות טוב. הדרך הזאת כאמור מתחילה בחצי האי ההודי, על ההימלאיה, ומשם זה מתפשט. מעניין לראות שדווקא בהודו כמעט ואין בודהיסטים היום. היא נדחקה, הבודהיזם נדחק הצידה בידי ההינדואיזם, שזה עולם אחר מאוד. ולא ניכנס לזה כרגע, אין לנו את הסקופ בשביל זה, אבל זה התפשט לנפל ולטיבט, לסרילנקה, לארצות דרום-מזרח אסיה השונות, ולאורך סין זה חצה קילומטרים רבים עד לקוריאה ועד ליפן, ומה שמדהים לא פחות זה שהיום
בתחילת המאה ה-21, הוא הולך ומתפשט בעולם המערבי. אחד הדברים המדהימים הוא לגלות שמרבית הדתות בעולם מאבדות אנשים. הארגון האום, יש בו איזה מחלקה שמתפקת עם דתות, ומפרסם את דוח, ועל פי הדוח שלה, משנה לשנה, יש פחות ופחות יהודים בעולם שמגדירים את עצמם כיהודים מאמינים. יש פחות ופחות נוצרים פרוטסטנטים או פרבוסלבים או קתולים שמאמינים, יש ירידה באמונה הנוצרית. יש אמונה, וזה אני מתנצל בפני הרשתות הטלוויזיה שנסות להפחיד אותנו בנושא של האסלאם, אבל גם באסלאם יש ירידה באמונה באסלאם, למרות שמהדורות חדשות לא תמיד נראות ככה. ברחבי העולם אנשים עוזבים את הדתות השונות, גם את ההינדואיזם בהודו. יש יותר ויותר חילוניות, יש יותר ויותר לקיחה של הדת כאיזשהו אורח חיים במקרה הטוב, מסורתיות אם תרצו, חוץ מאשר דת אחת על פי הדוח של האום, שהולכת ומתפשטת ברחבי העולם, והדת הזאת היא הבודיזם. אני חושב שיש לי ויכוח עם ארגון האום, אני לא בטוח שזה דת. לתפיסתי, דת זו דרך חיים שיש בה אמונה בכוח על-טבעי, ביהדות, בבודיזם אין דבר כזה, אבל... אוקיי, נניח שזה דת. אם כן, זאת הדת היחידה שהולכת ומתפשטת, משנה לשנה יש אנשים רבים נוספים שמצטרפים אל הבודהיזם, שאני מנסה לתת כרגע איזושהי תמונה שתראה לנו מי הוא ומה הוא וכיצד הוא נבנה. ובגדול, בגדול, בדרך שבה הבודהיזם היום, 2600 שנה אחרי חייו, אחרי של סידרתה גאוטמה, יש שתי דרכים מרכזיות שבהם הבודהיזם על זרמיו השונים הולך. ויש פה איזושהי שאלה מעניינת, מישהו פה שואל, האם ההימנעות היא אנושית? רבותיי, לא. אני יכול אפילו ללכת יותר מזה, האם הבודהיזם הוא טבעי? לא, הוא לא טבעי. אנושי? אני לא יודע מה זה אנושי. זה לא כל כך ברור. אבל אנחנו ראינו שאנושיות זה להיות פלורנס נייטינגייל, שעוזרת, שנותנת מעצמה, או אמא תרזה, הם היו אנושיות. היטלר, סליחה, הוא היה אנושי, הוא לא היה חזיר יבלות, הוא לא היה פנטר שחור. היטלר היה בן אדם, כלומר, האנושיות כוללת המון המון דברים שונים, שאחד מהם הוא כמובן הבודיזם, אבל נשאלת השאלה האם זה טבעי, והתשובה היא חד משמעית, לא. הבודיזם אינו טבעי, ובודה יכול לבוא ולומר, אתה רוצה טבעי? עד עכשיו חיית טבעי, על פי מה שבא לך, על פי מה ששמחת לתוכו, טוב לך עם זה? מאחוז, תמשיך. אבל אם אתה מגלה שהטבעי לא שרת אותך, עזוב אותך מהטבעי. כמו שבני אדם בתחילה חיו במערות, אבל הם עברו לגור בבתים, שזה לא טבעי. והם ייסדו מדינות, שזה לא טבעי. והם הקימו חברות, והשקיעו את הכסף שלהם בבורסה, וחשבון בנק, ומכונית, שום דבר לא טבעי. ואנחנו בוחרים לעשות דברים לא טבעיים, בגלל שהטבעי בעייתי, הוא בא ואומר, אוקיי, תעזוב אותך מהדברים החומריים הללו של טבעי או לא טבעי, שאל את עצמך, האם התודעה שלך, אתה רוצה להשאיר אותה במקום הטבעי שלה? ואם לא, אוקיי, אני נותן לך פה אלטרנטיבה. והאלטרנטיבה הזאת מתחלקת בגדול היום לשתי דרכים. הדרך הראשונה זה דרך של המרכבה הקטנה. מי שרוצה את המונח המקורי, הינה יאנה. ההיניאנה, המרכבה הקטנה, זאת הדרך שנפוצה בעיקר בדרום מזרח אסיה, שהיא באה ואומרת, זאת מרכבה קטנה שיש עליה מקום לאדם אחד, והאדם האחד הזה זה אני. אני חי את חיים שלי מתוך ידיעה שכל מה שנמצא מחוץ לי הוא מיותר, כל מה שנמצא מחוץ לי הוא אשליה, כל מה שנמצא מחוץ לי יכול להביא לי מצוקה. אין טעם לעשות מו, הכל אשליה. אני סוגר את התריסים, אני נכנס פנימה, ואני מתמקד במה שיש בתוכי, ולעומת זאת, הדרך השנייה, המרכבה הגדולה, המהיאנה, המהיאנה, המרכבה הגדולה אומרת, נכון, המטרה, המשמעות, היא בתוכך, לגמרי נכון, כך לימד אותנו בודה, אבל הדרך לשם עוברת מתוך התייחסות אל האנשים שמסביבך, כמו שאתה מתייחס אליהם כשאתה נמנע מלפגוע בהם, לך עוד כמה צעדים קדימה. השחרור הפרטי שלך תלוי בשחרור העולם עד כמה שאתה יכול. אל תבנה על זה שאתה רוצה לראות את שחרור העולם. אל תשתוקק לזה. זאת כמובן תהיה טעות, כפי שכבר הספקנו להבין עד עכשיו. אבל תן חמלה, תן ידידותיות. עזור לחתול
סמה בדרך על ידי זה שתביא לו כלי מים, עזור לקבצן בדרך שאתה תמצא לנכון, בין אם זה על ידי כסף או בדרך אחרת. עזור לבן אדם שאתה מכיר שאתה רואה שאתה נמצא במצוקה. עזור למישהו שאתה רואה בדרך שאיבד את דרכו והוא לא יודע לאן להגיע. לא בשביל לשפר את מצבו. אתה לא תשפר את מצבו, אף אחד מאיתנו לא תלוי במה שאחרים יעשו בשבילו, בואו נהיה ריאליים, וגם זה יהיה טעות להשתוקק למטרות כאלה. תעשה את הדברים הללו, כי כשאתה חושב על הזולת, כשאתה מגיע מתוך ידידותיות, מתוך רצון לתת, מתוך חמלה, אתה משחרר את עצמך. אתה משחרר את עצמך מהאגו, מהאינטרס, שמנהלים אנשים כה רבים. שימו לב, יש פה שתי דרכים שונות, וננסה לראות איך זה נראה במקומות שונים בעולם, מכמו שיש דרכים שונות. ומישהו פה עושה את החיבור על היהדות, כותב, זה מסתדר עם הרבה עקרונות יהודיים חסידים, ומה ההבדל המהותי? ההבדל המהותי הוא שביהדות, למרות שבאמת יש עקרונות דומים לזה, שאני יכול למצוא בפרקי אבות, ואני יכול למצוא בספר הזוהר, ואני יכול למצוא בחסידות שלומדת מספר הזוהר, שבדרכו למד מפרקי אבות, דרך אגב, למשל, איזה הוא עשיר, השמח בחלקו. יש שם תובנות ביהדות שבאמת מאוד מזכירות את הבודיזם, יש אבל הבדל מהותי אחד. היהדות באה בסופו של דבר ואומרת, המטרה העליונה שלך זה לעשות את דבר הקדוש ברוך הוא. והבודיזם בא ואומר, אין לי מושג אם יש קדוש ברוך הוא, אין לי מושג אם הוא נתן לנו דבר שבו אנחנו צריכים ללכת, אני יודע רק על הקיום שלי, כל מה שנמצא מסביב לי, האנשים, החיות, המכוניות, העולם, האלוהים, כל אלה מבחינתי זה אשליה. אז פה יש הבדל מהותי, עמוק, שחוצה בין שני התפיסות הללו, האם המטרה שלי היא משהו שאני מחוץ לי, למשל דבר הקדוש ברוך הוא, או להשיג כסף או כל דבר אחר, או המטרה שלי היא משהו שנמצא בתוך עצמי. וכן, המצוקות הקשות ביותר הן בתוכנו, ואנחנו צריכים לעבוד בתוך תוכנו, על מנת לפתור אותם, ולא מחוץ לנו. עבודה מחוץ לנו לא תפתור את המצוקות שלנו. עד כאן התיאוריה. מאוד מרשים, מאוד יפה, אני מניח שחלקנו כבר הסתובב בעולם ופגש את הבודיזם, ולא תמיד הבודיסטים מתנהלים, כמו שאני תיארתי עד עכשיו וכמו שבודה טען, אתם יודעים, בין תיאוריה לבין מעשה תמיד יש פער, יהודים דתיים לא תמיד מתנהלים בדיוק כפי שההלכה היהודית מצווה, אני חושב שכולנו מכירים את זה, וכך גם הנצרות והאסלאם וההינדואיזם וכמעט כל דת אחרת, והמרקסיזם, לא ממש מימש את המטרות שלו, וככה גם הבודיזם האנשים, זה אנשים, ואנחנו נמצא בדרום מזרח אסיה, או בטיבט, או ביפן, המון אנשים שנותנים יותר משמעות למקדשים ולפסלים, מאשר למה שקורה בתוך עצמם, שזאת הרי המשמעות של הבודיזם. אנשים כנראה זקוקים מבחינה תרבותית לדברים הללו, הם מתפללים, הם סוגדים, במרכז של הסגידה שלהם יש איזושהי דמות של בודה, אל מי הם מתפללים? אל מישהו שנמצא מחוץ להם, על מנת שהוא יביא להם את מה שהם רוצים? יש פה משהו שעל פניו נראה מאוד מאוד סותר את הבודהיזם? נכון. כמו זה מזכיר לי קצת את החרדים שמתעסקים בסחר ביהלומים, ושלוחצים ברגע שהם עושים עסקה, הם לוחצים יד ואומרים, מזל וברכה. זאת הברכה שלהם, מזל וברכה. מה מזל? מה ברכה? איזה דבר יהודי יש בזה? היהדות הדבר היחידי שאומרת זה שכר מצווה, מצווה, ושכר עבירה, עבירה. תעשה את המצוות כי זה מה שאלוהים אמר לך, תעשה את העבירות כי זה מה שאלוהים מונע ממך, אבל זה לא בדיוק החיים של אנשים בעולם הדתי והחרדי, וכך גם בודהיזם. אנשים ממסמסים לפעמים עקרונות למען הטבע שלהם, וכבר אמרתי, הבודיזם מציע לנו חלופה למה שטבעי. יש את הפער הנצחי שיש בכל מקום אחר בעולם בין תיאוריה למימוש, ואחד מהמקומות שבהם יש ביטוי מאוד ייחודי שזה, זה הדרך של טיבט. על מנת למקם את זה, אני אציין שהדרך של טיבט, הדרך של הדלאי למה, הבודיזם הטיבטני, זו דרך ששייכת למהיאנה, העגלה הגדולה, המרכבה הגדולה, שהיא באה ואומרת, המימוש שלי, השחרור שלי, עוברים דרך ההתייחסות אל העולם שמסביב. לא כמטרות, לא כדברים שאני צריך להשיג, אלא כדברים שלמענם אני נותן את החמלה שלי ואת ההשתדלות שלי. ומי שרוצה לראות את הביטוי של זה, שיסתכל על דמותו של הדלאי למה.
שנמצא בגלות מאז שנות ה-50, מתמודד עם כך שארצו, טיבט, נמצאת תחת הכיבוש הסיני. בני עמו, אנשים שהולכים בדרך של הבודיזם, שאותה הוא מנהיג, נאסרים, מעונים, מוגלים, כל דרך של פגיעה נמצאת שם, הוא מתמודד עם הסבל הגדול יותר שיש, הוא מכיר את הפרטים יותר מכל אחד מחקר מאיתנו, ובכל זאת, כל מי שיעשה חיפוש אחרי ההרצאה הזאת ביוטיוב, ויראה את הדלאי למה ברעיונות או בסרטונים, יראה אדם שמח, הוא מקדיש את עצמו לבני עמו, יש בו חמלה, הוא מעולם לא דיבר כנגד הסינים, שם אלה שעושים את זה, אין בו שום שנאה כלפיהם, וגם העובדה שבני עמו של מענם ומשתדל סובלים, היא לא דבר שלתפיסתו אמור לדרום לו סבל, אין שום קשר. וזאת דוגמה, דוגמה אחרת לדרך של הבודיזם, זה אותו אדם שאתם רואים פה, ריצ'רד גיר, השחקן האמריקאי, מיליונר, הרוויח המון כסף, יש לו בית במליבו, אם אני זוכר נכון, והוא בודיסט מזה שנים הולך בדרכו של הדלאי למה. פעם בשנה יש פסטיבל, אולי אפילו יותר מפעם שנה, בדרמסלה, במקום המגורים של של הדלאי למה בצפון הודו. פעם בשנה מתקיים שם איזשהו, רק שיש לי פה רעש, שאני מנסה לבטל כרגע, יותר טוב. פעם בשנה יש שם איזשהו פסטיבל, הדלאי למה כמובן מגיע מהפעם עלייה שלו, מגיעים המוני הודים עם קסתות לסמיכות, מגיעים שם כל מיני בודיסטים הערבים, באוהלים הניידים שלהם בשקי השינה, ומגיע גם ריצ'רד גיר, יחד עם משלחת, של אנשים שמקימים בשבילו איזשהו אוהל של כמה חדרים, עם חימום, כי זה מקום מאוד גבוה וקר, ועם חיבור, בשביל שהוא יוכל לנהל משם את הפעילות, חיבור אינטרנטי וטלפונים, והוא משתתף לזה. ומצד אחד אפשר ללגלג, להגיד לו, כן, זה הבודיזם שלך, אתה לא יכול בלי הנוכחיות הזאת, אפילו כשאתה מגיע לראות את הדלאי למה בפסטיבל, אפשר ללגלג אליו. אבל מצד שני, אפשר גם לבוא ולהגיד, אותו בן אדם שיכול להרשות לעצמו את כל טובות הענה החומריות של העולם, מה שהוא בוחר לעשות, כן, עם כל האמצעים האלה שמאפשרים לו לשמור על הפעילות שלו, זה לנסוע למרומי ההימלאיה ולחיות שם באוהל. יש פה, יש פה איזושהי דוגמה מעניינת שכל אחד יכול לקחת אותה אל המקום שהוא רוצה. יש את הזן, או כפי שאנחנו מכירים אותו לפעמים, זן בודהיזם. הזן היא תפיסת עולם שהחלה בסין, תחת השם צ'אן, משם היא עברה לקוריאה, מקוריאה ליפן, ביפן היא הפכה להיות דרך מדינה, לא רק דרך חיים, דרך מדינה, שהמוני אנשים הלכו על פיה, היום, למרות שמעטים הם האנשים שמקבלים חינוך זן או חיים חיי זן ביפן, זה כבר חלק מאורך החיים של המדינה הזאת. התפיסה של הזן, מאוד בקצרה, וסליחה לשטחיות, היא באה ואומרת, כל דבר שאתה עושה, כל רגע שאתה חי, הם הזדמנות על מנת לתרגל את התודעה שלך כדי להתקרב לסמאדי, כדי להתקרב אל השליטה הפנימית. בכל רגע. אתה צריך וגם כשאתה מתקן את הרכב, תעשה מזה מדיטציה. גם כשאתה מכין ארוחה לילדים שלך, תעשה מזה מדיטציה. גם ברגע שאתה כותב איזשהו מסמך במחשב, תעשה מזה מדיטציה. כל דבר שאתה עושה הוא הזדמנות למדיטציה. המדיטציה היא שואפת לשלמות באותו רגע, ומה שקורה, וזה עכשיו הסיפור של יפן, שברגע שאתה עושה את הדברים, לא מתוך לאן הם יבילו, אתה עושה את זה מתוך השלמות שיש תוך הדבר הזה, אתה מגיע למצוינות. והמצוינות היום היא חלק מחייו של היפני, לא מתוך איזשהו אגו, הנה תראו מה אני ידעתי לעשות, כמו הדרך האמריקאית ולפעמים גם הישראלית, אלא יש לי את הרגע של לעשות את זה, אני צריך לעשות את זה הכי טוב שיכול להיות, כי זאת ההזדמנות שלי. אפשר לראות את התפיסה הזאת בפריחת הדובדבן, מה שנקרא סקורה, שמתרחשת כל שנה בערך בחודש מרץ, וכשהסקורה מתרחשת, ובכל מקום ביפן יש עצי דובדבן שפורחים, אנשים יוצאים לצפות בפרחים, וזה לא שהם עומדים ומתבשמים מעולם לבן שלם, הם יכולים לבחור פרח, אחד, ולשבת שעה וחצי ולעשות עליו מדיטציה, להתמקד ביופי שרואים בתוך פרח אחד לבן וקטן, כי יש שלמות בכל פרח ופרח, יש שלמות בכל רגע ורגע, יש שלמות בעצם
ההתבוננות, יש שלמות. ואתם יכולים גם, אם אתם מגיעים ליפן, לפגוש את זה בגני זן. גן זן הוא גן מוקפד, שבו כל דבר נמצא במקום המדויק שלו. שימו לב, ברקע יש את הדשא, שאתם יכולים לראות שהוא קצוץ ברמה המדויקת ביותר. ויש את האבנים שהונחו במקום המדויק ביותר, על מנת שניתן יהיה להתבונן בהם בשעות מסוימות על פי זווית השמש, ולראות דברים שונים. ויש אפילו את החצץ שמפריד בין האגם והדשא לבין המתבוננים שיושבים על המרפסת, שתשימו לב שכל דבר בו גרוף ומסודר, כל אבן חצץ נמצאת בדיוק במקומה המדויק. וזה זן. זאת השלמות של זה שבנה ותכנן את הגן, שכל פרט שמה הוא צריך להיות מדויק. זה השלמות של זה שכל בוקר, כל בוקר קם וגורף את הגן, לראות שהוא הכי גרוף שיכול להיות. זה לא שהוא מחפש אם יש איזושהי בעיה לפתור אותה. לא, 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 הוא עובר על כל האבנים וגורף את כולן, ועובר על כל הדשא כל יום. למרות שלא יהיה הבדל אחרי שיסיים את העבודה, כי המשמעות היא לא במטרה. המשמעות היא בעצם התהליך, ואז מגיע רגע של הישיבה, על אותה מרפסת שממנה זה מצולם, ישיבה מזרחית, מתבוננים ו... עושים על זה מדיטציה, על מה שרואים, על התנועה של השמש, על גבי המים, על גבי האבנים, הקיום של אבני החצץ הקטנות, כל דבר כזה אפשר להתבונן בו במשך שעות, כי כל דבר הוא למעשה הזדמנות לשלמות, הזדמנות להתבוננות. מי שרוצה לראות את התוצאה של זה, שיסתכל על הבטיחים הללו, שהם הבטיחים מרובעים, שרק ביפן מגדלים אותם, בשביל לחסוך מקום בתוך המקרר, מגדלים אבטיחים בתוך קופסאות קטנות, שכל כמה ימים צריך להגדיל אותם לקופסא יותר גדולה, מה שגורם לכך שהאבטיח הזה גדל להיות מוכפה. ויש מישהו שאחת לכמה ימים מגיע, וגם יש לו 10,000 צמחי אבטיח, הוא שם ל-10,000 צמחים את הקופסאות הקטנות הללו ומחליף אותם בכל פעם. איזושהי עבודה שקדנית, מדויקת, של מישהו שלא מסתכל קדימה לרגע שבו אני אסיים את הכל, אלא של בן אדם שחי את התהליך עצמו, שהוא תהליך שלא נועד לשרת מטרה, הוא נועד להגיע לתהליך פנימי שמוביל גם למצוינות. אנחנו יכולים לראות את זה בחיי יומיום, כשאנחנו מסתובבים בערים היפניות, לראות איך האנשים מקפידים בצורה הכי מדויקת על כל דבר שהם עושים. למשל, החבר'ה שנמצאים פה, כפי שאתם יכולים לראות אותם, שעושים איזשהו תיקון במדרכה, באמצע, אני חושב שזה בטוקיו, הדבר הזה. שימו לב איך כל אחד ואחד מהם לבוש בדיוק כפי שהנחו אותו, שימו לב איך למרות שהמכונה עוברת שם, האבנים בשני הצדדים הם נקיות. מישהו תורח אחת לכמה דקות לעבור עם התתה ולנקות את האבק שהמכונה הזאת מעלה. שימו לב לשוטר מצד ימין, שעומד בדיוק איפה שהוא צריך לעמוד, עם הפנים בדיוק לאן שצריך, וכמי שצריך שיהיה לו כפפות, כפפות, כסדה, כסדה, מסיכה לפנים, מסיכה לפנים, זה חלק מתרבות שבאה ואומרת, אל תמהר לעשות שקשק את הדברים, תעשי אותם, כי כדי לעשות את מה שצריך, בצורה מדויקת ביותר. זה גם מה שקורה במנזרים שמלמדים תורות לחימה, כמו שאולין בסין, שבה הפעילות הגופנית, אומנות הלחימה, הלחימה עצמה, שכביכול יש בה פגיעה בזולת, התהליך האמיתי שלו הוא תהליך פנימי. זה לא תהליך חיצוני שנועד להשיג איזשהו ניצחון ואיזושהי פגיעה משוחרר, למרות שהדברים הללו יקרו. ובדרך אתה יוצר שליטה מוחלטת בגוף, כמו שהמהנדס היפני מגיע למצוינות במה שהוא עושה, או כל אדם אחר, אבל זאת לא המטרה. זה התוצר לוואי שמתעורר בדרך. מדינה אחרת, בהוטן, שנמצאת במרומי ההימלאיה, מדינה קטנטונת, שהחליט שהבודיזם הוא הדת שלה, הדרך שלה, הפילוסופיה שלה, ואותה בהוטן, מדינה עם מעט מאוד תושבים, עומד בראשן מלך, ויש לה מערכת חקיקה. שהמטרה שלה היא לא להרוויח יותר כסף, לא להעלות את תוצר המשק, המטרה שלה היא לגרום לאנשים להיות מושרים. ובבוטן
הם עשו הרבה מחשבה על מה יוצר עושר, והם עשו שינויים למטרה הזאת. א', הם הגדירו ש-60% מהשטח של המדינה הררית הזאת, זה יער שאסור לכרות אותו, כי אנשים חיים יותר טובים כשהם קרובים לטבע. החקלאות, שהיא עדיין מקור ההכנסה, מקור הפרנסה העיקרי של התושבים שם, אסור שתהיה מבוססת על מכשירים ועל כימיקלים, היא חייבת להיות חקלאות אורגנית. כל החקלאות שם היא אורגנית לחלוטין, ויש להם אפילו מדד עושר שבודק את העושר משנה לשנה, והמלך, שמקבל שם תורות תנ"ך חומריות כאלה או אחרות, מעצם תפקידו, יש לו מטרה אחת, לדאוג שהתושבים שלו יהיו מאושרים. אין לו מטרה שנייה. והמדד עוזר לו לראות עד כמה הפעולות שלו באמת הולכות אל הכיוון הזה, אבל בתפנית חדה מאוד מאוד הדרך של בנקוק. שימו לב, אנחנו מכירים כולנו את הסיפורים של חיי הלילה של בנקוק, הליידי בויז, הבודי מסאז', בתי זונות, שלפעמים מעסיקים ילדות קטנות, שנמכרו על ידי המשפחות שלהם, ואתה אומר, רגע, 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 שנייה, זאת מדינה בודיסטית, איך כל זה יכול לקרות שם? זה, אם תרצו, הצד האפל. מה קורה בחברה שמגדירה שהזולת הוא אשליה? תזכרו שאמרתי שדרום מזרח אסיה זה אזור של המרכבה הקטנה. אני חי בתוך העולם הקטן שלי. מה שקורה מסביב הוא לא רלוונטי לי, הוא רק אשליה. ואם הוא רק אשליה, אז בניגוד לחברות מערביות, אני לא אלך להילחם על מנת להסיר כל מיני עוולות ולהילחם למען כל מיני מטרות, מכיוון שהמטרה שלי היא רק בתוך תוכי. ואחד הדברים שקורים שם זה באמת הדברים הללו, שלכאורה, בצדק, באמת נראים, כאילו אין להם דבר וחצי דבר עם בודיזם, הוא נובע מאותה התמקדות פנימה שגורם לכך שלא תהיה בקרה חברתית על מה שקורה מסביב. יש פה תמונה מורכבת. ומי שמחפש את החלק העסקי של הסיפור, אני ממליץ לו לקרוא את הספר להב היעלום, אני לא מקבל הכנסות מהספר הזה, תהיו נינוחים. ספר על בחור בן למשפחה יהודית, בארצות הברית, בחוף המזרחי, בשם מייקל רוץ', שהוא נסע באיזשהו שעה, אחרי שהוא עשה תואר שני במנהל עסקים, באוניברסיטת פרינסטון, הוא נסע להימאליה, וחי שם 10 שנים במנזר, במקום ללכת ולעשות מה שבני המחזור שלו עשו, כלומר להרוויח הרבה כסף. ואחרי 10 שנים, כשהוא הגיע לדרגה גבוהה מאוד של נזיר, יש שם דרגות שונות, ואב המנזר אמר לו, עכשיו זה הזמן שלך לחזור למקום שמנו אתה הגעת, כי המטרה שלך היא לא להתנתק מהעולם. תזכרו, זה הבודיזם הטיבטני. המטרה שלך היא להביא את זה לעולם, לא על מנת להשיג מטרה, אלא מתוך לעשות את התהליך שלך ביתו בחמלה ובנתינה ובידידותיות. והוא חוזר לניו יורק, ניו ג'רסי, הוא מוצא שם עבודה בחברה שבבעלות של ישראלים, חברה לסחר ביהלומים, הוא המנהל הפעילות העסקית שלהם, ובספר הזה, להב היהלום, הוא מספר את הדרך שלו, נראה איך הוא על פי עקרונות הבודהיזם, לקח חברה שמגלגלת $2 מיליון בשנה, והפך אותה לחברה עם מחזור של $150 מיליון לשנה. וכל זה מתוך עקרונות הבודהיזם, יש פה איזשהו סיפור מאוד מאוד מרתק בדרך הזאת, ספר שהוא קוראים אותו לאט, שורה, שורה, הוא הולך מאוד לעומק, ספר מאוד מאוד חכם שאני מאוד מאוד ממליץ. הספר הזה שכרגע הצגתי הוא חלק מהמפגש של הבודהיזם עם העולם המערבי, עם העולם המודרני, עולם טרוד, עולם שנמצא במרוץ, עולם של חיים עמוסים, עולם שבו אנשים לא חיים את הרגע. הם חיים את הזיכרונות שלהם, טובים או רעים, הם חיים את התוכניות שלהם, וכאשר החומריות, ההשגה של טובות הנאה חומריות, מאוד מנהלת אותנו, וזה העולם שבו על פי הדוח של האום, הבודהיזם בניגוד לכל דת אחרת בעולם, הולך ומתפשט ומתרחב במהירות מבהילה, אולי בגלל שהוא מציע לנו משהו שאנחנו איבדנו, שהחיים המודרניים איבדו. הוא מציע לנו את האפשרות לחייך, את האפשרות לעצור ולנשום. הוא נותן לנו תפנית של 180 מעלות, ודברים רבים במה שאני הצעתי, שלא לשאול את עצמי מה בא לי, של לעצור את המרוץ החיצוני, לרבים מאיתנו הם נראים בלתי אפשריים, או מיותרים, או כל דבר אחר, או קיצוניים, כך הלאה, אוקיי. Fair enough. אין תשובה אחת, כל אדם בוחר את התשובה שלו, אבל התשובה הזאת
שהיא כל כך מנוגדת למסורת של העולם המערבי, היא נובעת פשוט כי אנחנו איבדנו משהו, והבודהיזם בדרכו מאוד מאוד ייחודי, לא רק הוא בא ואומר שזה אפשרי, אלא הוא אפילו בא ומציע לנו דרך לעשות את זה. ורבותיי, מי שרוצה לזכור את הבודהיזם, אני מציע לכם, תזכרו בעיקר דבר אחד, את שני הנזירים שהולכים בלב היער ופוגשים אישה. מה קורה למי שמקפיד על הכללים החיצוניים, מה קורה למי שמקפיד על הכללים הפנימיים. רבותיי, תודה רבה לכם, נעמתם לי מאוד. תודה רבה, טל. הייתה הרצאה מרתקת. אני חייב להגיד לך שאנחנו מכירים כבר לא מעט שנים, ואני גיליתי שאני משלב באופן די מוזר יהדות ובודהיזם בחיים שלי. מוזר. כן, מוזר מאוד, נכון? אז קודם כל, תודה לך. בואו נעבור רגע אחד, נראה אם יש איזה שהן שאלות עוד שלא ענית. לא ענית על השאלה, תודה רבה על הרצאה מרתקת. אוקיי, אני מבין, נכון, באמת. תחשוב על זה, במרצאה מאלפת. המצוקות קשות ביותר הן בתוכנו. אז זה עניתי. כן, לזה התייחסתי. עכשיו עם החסידים אתה כבר... עניתה, אז אם יש למישהו עוד שאלה, נשמח או שתפתחו את המיקרופון, או שתשתקו עד המפגש הבא שלנו. או שתרשמו את מספר הטלפון או את האימייל שלי, ותפנו אליי באופן פרטי. גם זה לא, אפשר. זה תעשו בכל מקרה. יפה. כן, זה צריכים אוקיי. לעשות, שיהיה לכם את הטלפון. יש פה שאלה, תודה רבה, הרצאה מאוד מעניינת, אפשר שוב לקבל שם של כותב הספר להב היהלום, יש הידיע להב היהלום, אז קודם כל חיפוש על השם של הספר כבר יוביל אותנו, השם של המחבר הוא מייקל רוץ'. רבותיי, שוב, תודה רבה לכולם. ללו נעונג, תודה רבה לכם, ומה שאני מבקש להזכיר לכם, אנשים יקרים, בשעה 12, יש לנו באתר מתג את ה... המפגש השלישי באוריינות דיגיטלית, את הקורס על הסמארטפון, המפגש השלישי והאחרון שלנו. בשעה 4 הייתה אמורה להיות הרצאה, והיות המרצה חולה, היא נדחתה ליום ראשון ב-10 בבוקר על תזונה נכונה שהיא לא דיאטה. דיאטה, זאת אומרת, התזונה הנכונה זה לא בהכרח דיאטה, תהיה הרצאה מרתקת של ענת ענבר ב... יום ראשון ב-10:30 בבוקר, לא ב-4 אחר הצהריים, וב-6 אחר הצהריים אנחנו יוצאים למסע מדהים עם דורון קדמיאל, שהיה שהוא תת-אלוף במילואים, הוא היה כתמר, קצין תותחנים ראשי, לאחר מכן היה שליח בקנדה, וחזר לארץ, קנה אופנוע ב-MV, לקח אותו ועשה סיבוב מסביב לעולם, הוא לקח אותנו למסע שלו, למסע המרתק שלו, רק עם אופנוע מסביב לעולם, יהיה לכם מרתק. בואו ותצטרפו אלינו. אני מאוד מודה לכם. אל תשכחו רק להיכנס לפייסבוק, לעשות לנו לייק, לשתף את החברים שלכם ולהזמין אותם להצטרף אלינו. אז כל טוב, ואנחנו נתראים ב-12. עוד רגע קט. להתראות. ביי ביי.